השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, השם ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עושה שמיים ובארץ, אל תיתן לעמוד רגליך. ינום שורך. איפה הכפיים של כל הקהל הנפלא רבותיי? הנה לא ינום ולא יישן, שומר ישראל השם שומרך, השם צילך על יד ימינך. יומם השמש לא ירקע ולך בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. כל העולם ישמור צאתך ובואך לחיים טובים ושלום מעתה ועד עולם. ברכת צוות הבת יונתי בחלבי הסלע בסדר המדרגה, חשמי את קולך, כי קולך חרב ומבעך נבן. מי שברכתי מותנו את הסוף והטהרות, שרה יבקע אחרי ולאומריה בנביאה ועזכם בדרכי, ולשמור ולנצור ולברך את הילדה נלמה. אליה, איפה הכפיים שלכם רבותיי לאליה? הנה לא ינום לא ינום ולא יישן, שומר ישראל בעולם, השם שומרך, השם צילך על יד ימינך. יומם השמש לא ירקע ולך בלילה, השם ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. משפחת חבר היקרה, בורא עולם ישמור צאתכם ובואך טוב ושלום מעתה לחיים טובים ולשלום מהרגע המרגש הזה ועד עולם. אשריכם ישראל. הסבא שמח. איפה הכפיים לסבא שנשמח אותו? רבותיי, אנחנו רוצים לבקש מכולם לעמוד, לשמוע כל שופר מרגש. מבקש מכולם לעמוד ונברך את חיילי ישראל. הסבא שמואל, הסבתא יהודית, הסבתא מלבינה והסבא ליאון, שבורא עולם יברך אותם בברכות שמיים, יישמע בביתם כל ששון וכל שמחה. נברך את גדולי ישראל בתורה וחיילי צבא ההגנה לישראל שיחזרו לביתם בריאים ושלמים. ובעזרת השם כולנו עכשיו רבותיי נמצאים ביום מאוד מיוחד. היום הזה הוא נקרא ערב שבת קודש, ובעזרת השם גם ערב ראש חודש אלול. מה זה אלול? בעזרת השם החודש הזה אנחנו מתקרבים לראש השנה, כולנו נכין כלים מיוחדים לתורה, למצוות ולמעשים טובים. נפתח את הידיים ונבקש בקשות מבורא עולם. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, בשורות טובות, אמן ואמן. Yo,
בבריתה, בת מצווה. 120,000 שקל לחתונות.